תכלס, אם היו אומרים לכם ללכת יחפים על המדרכה בשתיים בצהריים, הייתם הולכים? אז באיזה קטע אתם יוצאים עם הכלב שלכם בשתיים בצהריים לטיול ברחבי העיר? המדרכות לוהטות. ולכלב שלכם אין נעליים, אז אל תהיו מפ***ים. תאמינו לי שעדיף לו להתאפק מאשר לקבל קביעות באחד האזורים הכי רגישים שיש. ואפרופו רגישות, מה נסגר עם הספורט האתגרי? הכלב שלכם בדרך לנינג'ה ישראל ואתם מסכנים את החיים שלו בריצה על הכביש כשאתם רוכבים על האופניים? מה זה הדום הזה שנצפה בעיר לאחרונה? עכשיו תראו, זה נכון שזה הוצאה מספיק ועם השכר דירה והמינוס בבנק קשה לנשום, אבל בחיית, טיפול נגד פרושים וקרציות בקיץ זה מס. תאמינו לי שאם לא תשקיעו עכשיו, תצטרכו להתמודד אחר כך עם בעיות הרבה יותר קשות, כמו קדחת קרציות, אלרגיות בעור, תולעים, שיסלחו לי התולעים, אבל איתם אני לא יכולה לחיות. עם הקפה של הבוקר תוודאו שקערת המים של הכלב שלכם מלאה, ואם הכלב שלכם חי בחצר, אבל למה הוא חי בחצר? בבקשה תוודאו שיש יותר מקערת מים אחת, כן, החיים בלי מזגן הם קשים ומסוכנים, ושהקערה תהיה בצל. תכלס, גם אם אתם מגדירים את עצמכם רק כאנשי כלבים, תעשו טובה לאנושות, שימו גם מים לחתולים.